שצריך לבחון, מדינית, צבאית ופוליטית. בנושא הצבאי בהחלט כל הכבוד לכוחות הביטחון, עבודה נכונה, מדויקת, כירורגית, לטעמי לא מספקת, אפשר היה להקיז יותר דם מהג'יהאד האיסלאמי, לבצע יותר מעצרים, להכות בהם יותר חזק. בנושא המדיני בהחלט גם הציון הוא טוב, תמיכה של הקהילה הבינלאומית, גיבוי מארצות הברית, היה לנו מרחב פעולה להמשיך לעשות מה שאנחנו רוצים גם עוד מספר ימים. בנושא הפוליטי לשים לב מה קרה פה, דבר מאוד מעניין. אנחנו באופוזיציה היינו ממלכתיים, נתנו גיבוי לממשלה. אני אתמול עד מאוחר בלילה התראיינתי ברשתות זרות, וכמובן גיביתי את המערכת ואת הצבא ואת הממשלה. אבל בתוך הקואליציה, תראה מה קרה. גורמים בתוך הקואליציה בעצם הטילו ספק בנחיצות של המבצע הזה. הם באו ואמרו, אולי זה היה ממניעים פוליטיים. שמעתי דוברים של מרץ אומרים, הפסקת אש עכשיו, תפסיקו את זה מיד. זו תופעה מוזרה, ואני לא מדבר על הגורמים הקיצוניים יותר ברשימה המשותפת, שהם ממש משטפים של המחבלים. הם ממש שיתפו פעולה. אחמד טיבי, בציוצים נבזיים שלו, שיתף תמונות של ילדים ההרוגים בג'באליה, שנהרגו בגלל פשע של המחבלים, לא קשור לפעילות צה"ל באזור. זה מה שמראה לנו בעצם לאן אנחנו הולכים מכאן. למערכת בחירות שהציבור בישראל צריך להחליט האם הוא תומך בלפיד שנשען על תומכי טרור, או שתומך בנתניהו שישען על ממשלה לאומית ציונית. זה הבחירה, זה המסר שאני חושב שכל אזרח בישראל צריך לקום בבוקר ולהבין מה קרה פה. בעצם